אחד ולהגדיל את היתרון. פרימן מול זלמנסון לשלשה של שהיה צריך קצת להוריד חלודה, קח לו קצת זמן להתחמם, נראה נהדר. EMP הוא הוצאת קו הזס, פרימן, דבור את זה שקור, לא. טריפלה, תוקיר את האש. הוא מגיע לפיליפו ויטי. של נס ציונה. פרימן. וואו. לוש. זינו, יופי של מסירה לפרימן ש... היה חופשי מדי. פרימן עוצר וזורק וקולע. Tenni. A kicsit nekedebből ne fáradj, az nem mint a Freeman egyébként nem tudná ezt megoldani. Tisza, ktana az abban itt naszáj. Freeman. Kérhetem erre a hokkal. Pitchon! Pitchon!